מחשבה שמנסה לפתם אותי במוות יצירה שנשכחה קלה אותי בארון וחולה ואת מדמה כבר לא נותר כעת מדמה רוב מיותר לא הצלחתי להיות זה שפתר את הנוסחה לקיום כיום שוכר בתחבור נקה ואתה תופך לכלום יצום בתואר וצלחתי להישאר מקו לקו אך לא נשארתי ביקום הלא עקום יותר ולא אכפוש בפסגה אני כותב בזאת את הפסגה האחרונה זו צוואה שהיא בעצם זוהה רגשית ללא הפסקה זו הפקה מדהימה הקפה של החיים שלי בדקה אחת שתיים דיקה אור לבן ואז מצבה לא זו לא הצגה אתם לא תראו אותי יותר עמכם הסליחה אם זה הסוף שלי, רגליי כבר לא פני האדמה ואם הייתה לי מטרה, עוד לא השלמת המשימה אולי זאת מזימה, או סתם כי בא לברוח מהכל ואם משוב ממה, למרות שאני כבר לא יכול לסבוט המיקרופון ספוג מאות, אבל הן מחרטות כאב אוכלתי מבפנים ואני לא יכול לראות אבל עדיין נשאר בי כוח לכתוב הכל שוב על הדף בן אדם נשאר טובה וכולם יודעים שחרצה אז שיקרתם לי, אמרתם לי בוודאות אני אגיד לכם דבר אחרון אני לא צריך שתפקו